אני רוצה להגיד לכם משהו. אגו בעסקים זה כיס ריק. תבינו את זה. תבינו את זה אחת ולתמיד. אני פוגש כל כך הרבה בעלי עסקים ואנשי מחירות ומנהלים למיניהם שאומרים, אני ירד על הברכיים לבן אדם ויגיד לו, בבקשה תקנה ממני. ממש לא, אני לא מתחנן בפני אף אחד. אני יעשה פולו-אפ למישהו אחרי שהוא לא סגר איתי בפגישה. הוא רוצה שיבוא בעצמו, הוא רוצה שיתקשר אליי בעצמו. אנחנו חברה כל כך גדולה ומכובדת שאנחנו לא נחזור ללקוחות שלנו. אני יחזור תוך 5 דקות לבן אדם שהשאיר לי ליד. הוא יחשוב שאין לי כסף, שאני לחוץ ושאין לי לקוחות. אני לא עושה את זה, חברים. מי שעושה את זה אין לו כסף, הוא לחוץ ואין לו לקוחות. בסדר? תורידו את העניין של האגו שלכם מעסקים. כי כמו שאמרתי, כשהאגו בשמיים, החשבון בנק שלכם ריק. תרדו מזה, תהיו אחראים על הכסף שלכם, על ההכנסה שלכם, על המחזור שלכם. תעשו כל מה שצריך, ואם צריך, סליחה על הביטוי, תלקקו את הטוסיק של הלקוח שלכם, כדי שבסופו של דבר יעשה את מה שהוא צריך לעשות, והוא יקנה מכם ויהיה לקוח שלכם. כי בסופו של דבר, לא עזרתם לאף אחד במידה והוא לא שילם לכם. אז מספיק עם האגו, מספיק לחשוב שאתם משהו, מספיק, לא יודע מה, להחשיב את עצמכם שאתם יותר מדי. תעשו את מה שצריך לעשות כדי להצליח. שיהיה לכם יום פגז, אוהב אתכם.